החדשה והקבוצה המפתיעה מהמחזור הראשון, הפועל רעננה עירכה בביתה את סגנית האלופה רמת השרון. הבנות של אלון ברומר הגיעו אחרי ניצחון נהדר 3-0 על נתניה במחזור הפתיחה, ואילו רמת השרון חיפשה את הניצחון הראשון אחרי שהפסידה לקריית גת 2-1. השער הזה לא נחשב, סנטוס דה סילבה הייתה בנבדל. הגול הראשון במשחק הגיע בדקה 28, הגבעה טובה של מאיה ברקי הגיעה לשקירה דונקן, והג'מייקנית שהגיעה ממכבי כשרונות חדרה מסתובבת נהדר וכובשת את השער הראשון של העונה. הנה המהלך הזה שוב, דונקן עם השער. שי שדה ששיחקה בשנה שעברה ברמת השרון ניסתה את מזלה מרחוק, אבל שוערת רמת השרון חנית שוורץ עוצרת. אדוות וויל עם הביתה החופשית הזאת מפספסת את המשקוף בכמה סנטימטרים. רמת השרון רוצה מאוד לשחזר את ההישג הגדול שלה מלפני שנתיים, אז זכתה באליפות, וגבי בורשטיין עשה מהפך די גדול בסגל שלו מהעונה האחרונה כדי שזה יקרה. אין פה גול. אנחנו קופצים ישר למחצית השנייה עם המהלך של רמת השרון. כדור מגיע לתוך הרחבה, אבל הביתה לא טובה. קבוצה נהדרת של שקירה דונקן באגף שמאל, ערבוביה בתוך הרחבה. דה סילבה סנטוס כובשת את השער השני של העונה אחרי שהיא כבשה בשבוע שעבר נגד קריית גת, דקה 67, 2-0 לרמת השרון. הנה המהלך הזה שוב, דה סילבה לא מתבלבלת, מול שער ריק, כובשת. רמת השרון המשיכה לרחוץ ולנסות להשיג את השער השלישי. המהלך הזה לא צלח. ושבע דקות לסיום, הגיעה חותמת הסופית במשחק, שוב דה סילבה, שער נהדר של הצמד לברזילאית בת ה-21 של רמת השרון. סנטוס דה סילבה, דקה 83, 3-0. בסיום, רמת השרון רושמת את ניצחונה הראשון העונה על העולה החדשה מרענן. בסך הכל אני חושב שהבנות נתנו את כל מה שהם יכלו היום. הם השתדלו, הם רצו, זו קבוצה חדשה, קבוצה שנבנית, והמטרה שלנו זה להמשיך ולהתקדם ממשחק למשחק, מאימון לאימון, ואנחנו מאמינים שהקבוצה עוד תראה הרבה הרבה יותר טוב בהמשך. אנחנו בתהליך פה, וייקח עוד זמן, אבל אנחנו נתמודד ברמות האלה, ונהיה קבוצה שונה לגמרי בסוף שנה. אנחנו שיחקנו סבלניות, ניסינו להביא את הכדורגל שלנו, בפרקים זה הגיע. יש לנו שחקניות שיכולות לעשות שינוי, את ההבדל במשחק, הם עשו את זה, ויש הרבה מה להשתפר.